כמה חשוב לקחת את הפסוק הזה לכל החיים. כמה חשוב להבין מה זה טוב, רעש הולך בתומו, מי עיקש שפתיו והוא כסיל. בא לי פעם מישהו, מה זה פעם? לפני כמה חודשים. היו איתי כמה בחורים, אתה יודע מי מדבר, מי אצלכם? הביא לי 100,000 שקל. אמר, אני יודע את המצב של הארגון, אני יודע שככה וככה, אני יודע שהרב זה וזה, אני יודע שפה ושם. אמרתי לו, פלוני, אני אוהב אותך, הכסף הזה מהלוואות בריבית, אני לא יכול לקחת. אילן, אמת, אני אומר אמת. אמרתי לו, תקשיב, אני מודה לך, אני אוהב אותך, אני באמת צריך את העזרה הזו, אני באמת באמת דברים, אבל אני לא יכול לקחת. אמרתי לו, אני לא יכול לקחת, צדיק שלי. למה אני מעדיף שתלך לעבוד גננות יום אחד שלם, תרוויח 300 ותביא לי, מאשר שתביא לי 100,000 של שקלים שילדים בוכים מהם יום ולילה. אני לחזקות הרבים בכסף שאתה מביא לי מילדים שבבית חיים בעניות? לא רוצה. אני מעדיף, אני צדיק מעשיר נוכל. אני מעדיף 300 שקל לקנות בהם 150 דיסקים, 200 דיסקים. ואני אומר לך, לכל דיסק הוא יגיע ליעד הנכון. מאשר לקנות ב-100,000 שקל, 50,000-70,000 דיסקים, ותזכור, כל הדיסקים האלה יסרטו, ילכו, ייגמרו, יעופו, לא יישארו, אף אחד לא ישמע אותם. תקשיב לי מה אני אומר לך. למה זה לא אני? יש את החכם מכל האדם, זה קוראים אותו שלמה. והוא מה כותב? טוב רעש הולך בתומו. עדיף ללכת תמים. היום יש ילדים, צוחקים עליהם. תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה לבוש, בוא איתי, נעשה עסקה, נעשה את זה, בוא. אומר שלמה המלך, זה גם לדור הזה, שלנו. זה רק לדור שלנו. עדיף שתראה אותו ילד מסכן, עם נעל קרועה, עם חולצה בלויה, עם 20 שקל בכיס, אין לך מה לאכול. מאשר שתהיה נוכל כמו הוא שקורא לך. ובסוף אתה תשב איתו וכרוב אדום עם פלפל ומלח, עם קנטינה תאכל כל היום. לא צריך.